מה? יש שיעור בבוקר, בעזרת השם, אם תצליח להגיע קצת מוקדם לשיעור מאוד מיוחד בהלכות שמיטה, בתשע וחצי, מחר יהיה פה הרב טירני. כן, הוא עושה סדרה בהלכות שמיטה. אבל חוץ מזה, נשתדל גם כן בלי נדר. יש הרבה, נשתדל גם להיכנס בדבר. אז כבר הרב טירני התחיל כבר לפני כמה שבועות, ובתשע וחצי, בשני ורביעי, אבל בעזרת השם, אם יהיה אפשר לתגבר גם אחרי זה, בעזרת השם נדבר. כן, כדאי, זה מחר, שני ורביעי. טוב, אנחנו במסכת שבת, דף כ"ד, אני חושב. כל האומר ראובן טעה, חטא אינו אלא טועה. זה גמרות קדושות שכדאי, כל גמרה כדאי ללמוד אותה, אבל זה נוגע מאוד להשקפה של עם ישראל, להשקפה לדעת תורה שצריכה להיות לנו כשאנחנו זוכים ללמוד את התורה הקדושה, מוריי ורבותיי. וידוע מה שהיה אומר הרב דסלר. הרב דסלר היה אומר שלפעמים אנחנו לומדים, הוא אמר על עצמם, על דורו, לפעמים לומדים את התורה בגיל 70 כמו שלמדנו מהגננת בגן חובה. ואסור שזה יקרה ככה. יש דברים שילדים לא יכולים להכיל יותר, אז מסבירים להם ככה, מעבירים להם וכו'. אבל ככל שאדם גודל, הוא צריך להיכנס לכל מיני דברים ולנסות להבין אותם. ובשביל להבין אותם, צריך שהעיניים והמוח שלנו יהיו נקיים. שנעשה תשובה לפני שלומדים אותם. כי כשאנחנו באים ומדברים בתורה הקדושה, וזה מה שגמרא במסכת שבת מדברת, על חטאי הראשונים. שזה אחד הסוגיות הקשות, כשהתורה באה וכותבת דברים קשים על ראובן, על ראובן מיהוד בית השבטים, צדיק וקדוש מלדתו, כוחי וראשית עוני. וכשהתורה הקדושה בנביא מביאה על בני אלי, חופני ופנחס, וכשהתורה מביאה על אחי יוסף, דברים קשים מאוד, וכשהנביא מדבר על דוד המלך, עליו השלום, בחיר הקדוש ברוך הוא, שהשערים נפתחו לכבודו, ויבוא מלך הכבוד, קדוש ברוך הוא, אבל לכבוד דוד המלך, והפני אויביו נעשו כשולי כדרה, אז אנחנו צריכים לבוא ולגוע גם בדברים האלה, בדברים שהתורה הקדושה פותחת וכותבת. התורה הקדושה, בנגד לדתות אחרות, לא רק שלא מכסה דברים, ומעלימה דברים ומטטה אותם, אלא כותבת הכל. אבל צריך להבין מה שהתורה הקדושה כותבת. בשביל להבין אותה צריך טיפה להיכנס לדמות של האדם. להבין על מי אנחנו מדברים. על מי אנחנו מדברים. ומה התורה התכוונה כשהיא דיברה על הדבר הזה. כי אם אדם מסתכל על אחי יוסף לדוגמה, הגמרא פה לא מדברת עליהם, אבל אם מסתכל על אחי יוסף ומדמה בנפשו, אז בגיל, בגן, ככה תיחו אותם, הכוונה, לא יכולים להיכנס איתם לפריטי פרטים ומאמרי חז"ל, מסבירים להם בעדינות, אבל אם בן אדם גדל ובא ומנסה לדמיין את אחים של יוסף, שהיה להם קנאה ממונית או קנאה תחושתית ביחס של יעקב אבינו עליו לעומתם, ובאים ומתנכלים בו להרוג אותו ולזרוק אותו ולצייר את אביהם וכו', אז אדם הולך ככסיל בחושך, כסילים בחושך הלכו, הולך כעיוור באפלה. איך אתה יכול לחשוב ככה על אחי יוסף? איך אתה יכול להבין את התורה בצורה שטחית כזאת? איך אמר רבי שלום שבדרון על מי שלומד ככה את אחי יוסף? הוא אומר, אם אתה מחפש דברים כאלה, תמצא אותם בתורה, אבל בסדום ועמורה. לא בבחירי אבותינו, בשבטים הקדושים. שבטי יה עדות לישראל, לבוא ולדבר עליהם לשון הרע? אוי ואבוי מי שמדבר. וחס ושלום, יש קפדה גדולה למי שחושב על הצדיקים האלה עוולה, כי זה מציק להם בגן עדן. אם אדם מדבר עליהם דברים לא טובים, מציק להם בגן עדן. אנחנו נראה תכף שכשנדבר על זה, על ראובן, הרב חידה מביא את זה כמה פעמים, במרית העין ובפני דוד, מביא בכמה מקומות, שהרמה ועוד כמה באו וביארו פירושים חדשים בעניין ראובן, אומר הרב חידה, ובא ראובן מגן עדן ונשק אותם ואמר להם שהוא מכיר להם טובה שדנו אותו לכף זכות.
כמה שנים עבר מאז פטירת ראובן? אה? 3,500. ראית? ועדיין נושא נחת רוח לראובן שבאים ודנים אותו לקו זכות. אז אם חס ושלום יעמוד אדם וידבר על ראובן דברים קשים, הוא ידבר על דוד המלך דברים לא טובים, אז חס ושלום מעורר על עצמו קטגוריה. איך הוא מדבר עליי דברים כאלה? מה כתוב בתורה? אנחנו נצטרך ללמוד. שזה הבאנו גם את הנביא, את התנ"ך, בפנים, הנה, בלי מפרשים, שלא תגידו הנה מפרשים, גם בתנ"ך. אני אראה לך שלפעמים עוד חז"ל נתנו עוד יותר פירושים שבתורה עצמה אפשר לפרש, אפילו לא היה בכלל לבון, אבל אנחנו נבדוק מה מדובר. אבל הדבר הראשון שצריך להבין הוא דבר פשוט, כהקדמה לפני שאנחנו מדברים על זה. לא הרי יהלומן, כי הרי בעל מוסך. כשבעל מוסך מדבר על לכלוך, שאומר הרכב מלוכלך, זה כמו יהלומן שאומר שהיהלום מלוכלך? ודאי שלא. היהלומן מדבר בדקויות דק מן הדק. כשמדברים על זכוכית של יהלום, מדברים שיש בה שריטה. בטח אתה מדמיין הכל שרוט, כי אתה מדבר על דברים גסים יותר. אבל היהלומן מדבר על יהלום דק, על זכוכית, דקה ודקה. וכשאנחנו מדברים על אבותינו הקדושים, על, אתם יודעים, מי היה ראובן? כוחי וראשית עוני, ראובן הצדיק. מ-12 השבטים, יעקב אבינו אמר, אני רואה שמיטתי שלמה. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, כולם עונים לו, וראובן, יעקב אבינו אומר, אני יכול ללכת בשלווה, כי אני רואה שמיטתי שלמה, כולם תאורים, זקים ונקיים הולכים בדרך השם. ראו מה בן בני, נצנצה בה בלאה רוח הקודש, ראו מה בן בני לבן חמי, שראובן נלקחה בחורה מיוסף והוא הולך לעזור. איזה צדיק ואיזה קדוש היה, וכשהתורה באה ומדברת, זה נושא שצריך ללמוד. אבל אסור לנו חס ושלום לבוא ולהגיד, זה אני לא מקבל שום דבר. ככה כתוב, בוא תלמד בעיניים נקיות וטהורות, קדוש עליון, ואז ננסה להבין. אני רוצה להגיד, מה שאתה אמרת, כל זה תלך עם משקפיים מיוחדות. ודאי. כל גב 40 שנה במדבר, כל מה שהם עשו, צריך לראות את זה בזווית. כל דבר צריך לראות בעיניים נקיות. אתה אומר, עם משקפיים קדוש. נכון, זה משל, משלו על זה. לאישה אחת שהייתה לשכנה ממול. טוב, יש מקומות שאתה יודע, הנוף שלך זה הבגדים של השכן. מה לעשות? הוא רואה הבית של השכן צמוד, עם כל הציפות בנייה בהרבה מקומות, זה בתים צמודים אחד לשני. זה לא בריא. כן, אמרנו כבר שבבני ברק מה יש בין בניין לבניין? עוד בניין. נכון? לא משאירים מקום פנוי. לכן לא נפלו שם טילים. כי האלה החמאס תמיד מפילים את הטילים על שטחים פתוחים. בבני ברק הם לא מצאו שטח פתוח. הכל ממולא בבנימין, כל גוש דן כמעט מלא בבנימין. האמת שהתורה הצילה אותם, זה בבדיחותה. התורה הצילה אותם, הקדושה של בני ברק, איך טיל יכול? יש שם חומת ברזל, חומת ברזל שמפרידה בין האויבים אלינו, ברוך השם. חומת ברזל אמיתית, כן, חומת ברזל אמיתית. לא כיפה, שטריימן. יש כיפת ברזל, אבל מה לעשות, אם יש לו כיפה קטנה קטנה, זה יכול להיכנס טילים. אבל יש לו שטריימל גדול, אני צוחק, הכל שטויות, העיקר זה חיזוק בירת שמיים. בכל מקרה, אחי ורעי, אז אישה אחת הייתה אומרת לבעלה, תראה, זה לא יאומן, השכנה ממול, כל פעם תולה כביסה מלוכלכת. מסכנה, זה זוג צעיר, אישה צעירה. מה אתה אומר בעלי היקר? אני אדבר, רבותיי, זה פלא גדול. המדרש כותב שיעקב, שראובן הצדיק, 130 שנה, כמה? לא, 130 שנה, זה אדם הראשון. היה יושב כל ימיו בסקו ותעניתו. איפה הוא הלך להציל את יוסף? איפה היה עסוק? וישמע ראובן ויצילו מידם. ואיפה היה באותה שעה? בתל אביב. איזה, מה עשה בתל אביב? לא, אצל אבא שלו. הוא עזר לו. חשבתי, אתה אומר בתל אביב? לא, היה התור שלו אצל אביב, אצל אבא שלו. אבל היה עסוק בצומו ותעניתו. וחז"ל אומרים במדרש באלקוט שמעוני, שתשמעו פלא, שעד שבא ראובן ועשה תשובה, לא היה מי שעשה תשובה לפני קודש בריחו. עד שבא ראובן ועשה תשובה בשקו ותעניתו, ולכן זכה ויצא ממנו הושע, כך אומר המדרש, שאמר שובה ישראל עד השם אלוהיך, כי כשלת בעווניך. נו, מי יש לו קושייה על זה, מוריי ורבותיי? עד שבא ראובן לא היה מי שעשה תשובה. למה?
מי היה? אדם הראשון, קין. אדם הראשון, קין. נו. אם יוסי לא היה ברוגז איתי, היה שואל את זה גם כן. היה מקשה את זה, אבל הוא הלך ברח לי לשם. אבל קין עשה תשובה. אדם הראשון עשה תשובה. אז למה אתה אומר שעד ראובן לא היה מי שיעשה תשובה? איך אפשר להגיד דבר כזה? וזכה ויצא ממנו הושע שעשה תשובה. מה הפשט? אז מורי ורבותיי, תראו חידוש נפלא. תראו חידוש נפלא. רבי משה, אני אצא אותך מיושב בדעתך, אל תפחד. מה ההבדל בין התשובה של ראובן לתשובה של קין ואדם הראשון? אדם הראשון חזר בתשובה אחרי שכבר הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא מעניש אותו. אם אדם הראשון באמת היה חוזר בתשובה מיד, הייתה מתקבלת תשובתו ולא היה נגזרת עליו מיתה. אם אדם הראשון מיד שהשם יתברך שאל אותו, אני אדבר לפי הפשט, אייכה? אייכה? אדם הראשון היה מתחיל לבכות ואומר, ריבונו של עולם, אני יודע מה אתה מתכוון, אייכה, אני יודע מה אתה מתכוון, אתה שואל איפה יציר כפיי, איך לא שמע בקולי. אבל אדם הראשון, קודש קודשים, גם על אדם הראשון אנחנו לא מדברים, מדברים פשוטו לגמרי לגמרי כמו ילדים. אדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה ממני? האישה שנתת לי, היא נתנה לי מן העץ והאוכן. הנחש ששיאני והאוכן. וקין שהקדוש ברוך הוא שואל אותו, קין, קין, איפה הבל אחיך? אם קין היה במקום לומר לו, השומר אחי אנוכי, קין היה אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני מתחרט. אבל אדם הראשון וקין שמעו שהקדוש ברוך הוא ממש תפס אותם קשה על החטא הזה. ואז קין אמר, גדול אבוני מנסו, והיה נע ונד ועשה תשובה. ואדם הראשון גם אחרי שגער בו השם יתברך את הגערה שלו, אז עשה תשובה. אבל ראובן עשה תשובה עוד לפני זה. עשה תשובה עוד לפני זה. השאלה, מתי אדם אומר את החטאתי? מתי אדם אומר את החטאתי, אביתי, פשעתי? זה פירוש אחד. פירוש שני, והוא לענייננו בראובן הצדיק, עליו השלום. שראובן הצדיק, כמו שלמדנו, לא חשב שהוא עושה עבירה. אם אנחנו היינו במצב הזה, אנחנו היינו מחכים לגן עדן, לא היינו עושים תשובה. היינו באים לריבונו של עולם ואומרים, ריבונו של עולם, שכחת לתת לנו שכר על משהו. על מה? לא ראית איך נתקננו לכבוד אמנו? לא ראיתי איך דאגתי שלא יהיה בלבול? איך דאגתי לאמא שהיא לא תהיה כאחד השפחות? בשביל מה עשיתי את הדבר הזה? בשביל כבוד אמי? ראובן היה בטוח שעושה מצווה. אדם כשעושה דברים לפעמים בטוח שעושה מצוות. אבל הקדוש ברוך הוא כשמסתכל בעומק של העומק העומק, אומר, יש פה נדנות של עבירה. וזה היה הגדלות של ראובן. שלא בא ראובן הצדיק וניסה לצדק את עצמו שהוא עשה כהוגן ועשה מצווה מכבוד אמו. אלא ראובן אמר, חטאתי, אביתי, פשעתי. והיה עסוק בשקו ותעניתו. ותראה את ראובן הצדיק, אבא שלו נכנס בו, פחז כמיים על תותר, כי בלבלת את צו אביך, איזה דברים קשים אומר עליו אבא שלו, ואומר לו, אתה היית אמור להיות בכור, שלום, אין לך בכורה, ניתן אותה ליוסף, לא מגיע לך, זרק אותו, אתה מה זה להוציא בן אדם? אבא של אחד הרבנים הגדולים, כועס עליו, אומר לו, אתה יותר לא תהיה רב פה, קר אותו מהמשרה שלו, מה עשיתי? בסך הכל נתקניתי לכבוד אמי, מה עשיתי? ומה ראובן? נותן את הבכורה שלו ליוסף. ומה עושה ראובן? הראשון שהיה צריך להכניס את יוסף כמה שיותר בתוך הבור שיוכלו אותו הנחשים, זה היה ראובן. למה? הוא מאיים עליו. ומי בא והציל אותו? ראובן. וישמע ראובן והצילו מידם. אתה רואה כמה נקי כפיים היה ראובן, כמה קדוש, כמה טהור היה ראובן. זה... אז מה שאני ראיתי במפרשים, שהוא עשה תשובה מיד אחרי זה שהרגיש, אני לא יודע, לפי הפשט. הוא הבין מיד שיש פה איזה נדנות של עבירה, שיש פה צד שווה, שהוא לא עשה כהוגן. הבין ככה, אני לא יודע, לא יודע באמת. התורה הקדושה אומרת לו, אבל אמרנו שמה שראיתי במפרשים, שבענף יוסף, שהוא חזר בתשובה, הוא במפרשים על הילקוט, עוד לפני שבאו ואמרו לו, תחטאתי, עוד לפני שיעקב אבינו אמר לו, אתה רואה? יעקב אבינו דיבר עליו אחרי זה, לפני מותו, אבל ראובן עוד לפני זה ישב בשקו בביתן איתו, לא אחרי
שהוא קיבל את המילה חטאתי. זאת אומרת, הוא הבין, הוא הצליח להבין שהיה פה איזה דבר. עשה חשבון. כל בן אדם צריך לעשות חשבון נפשו. הנה, אנחנו קרובים לחודש אלול. חודש אלול זה לא משחק. זה קרבת השם, אני לדודי ודודי לי. אבל הקרבה הזאת, הקרבה הזאת, אה? נכון? נכון. גם דוד המלך אמר חטאתי מיד, לא יצדק. שאול באחת ולא עלתה לו. דוד בשניים ועלתה לו. למה? כי דוד המלך אמר מיד חטאתי. אחרי שבא אליו נתן הנביא ואמר לו את הציור הזה, מיד אמר חטאתי. לא ניסה להסביר את עצמו. לא ניסה לבוא ולהצדק. לא ניסה לבוא ולהגיד פלוני השם, אלמוני השם וכו' וכו' וכו'. ראינו בזה עוד פירושים, אבל זה בכל אופן מה שנוגע לענייננו. עשה תשובה מיד. אז גם ראובן הצדיק עשה תשובה מיד, לא ניסה להצדק עוד קודם שבאו והעמידו אותו בדבר הזה. אומרת הגמרא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל האומר בני לי חטאו אינו אלא טועה. ובוא נקרא את הפסוקים בפנים, בוא נראה, נקרא איך אנחנו קוראים את זה בתנ"ך ונראה איך אנחנו רואים את זה בגמרא, איך רבותינו זיכרונם לברכה נותנים לנו לבוא ולהבין את את הנביאים. ולכן תדעו לכם, מוריי ורבותיי, אני אומר לכם דבר פשוט, אסור ללמוד מאנשים לא טובים, חס ושלום, אנשים בלי יראת שמיים או דברים כאלה, זה מסוכן מאוד. אבל במיוחד מסוכן ללמוד מהם את התורה הקדושה. אוי ואבוי למי ששומע מכל מיני אנשים שאין להם יראת שמיים, גם אם הוא מרצה, גם אם הוא מרצה, גם אם יש לו שפת חלקלקות, גם אם הוא יודע לדבר יפה, אם אין לו יראת שמיים והוא מלמד תנ"ך, השם ישמור ויציל ממה שיכול להיות מהדבר הזה. במקום לתקן, נמצא מקלקל. עדיף שלא יפתח את הספר, עדיף שלא ילמד אותו בכלל, כיוון שהוא לא מתאר ולא מקדש את עצמו. אמר לי בן אדם אחד שהוא היה בחוץ לארץ, עבר על כל התנ"ך. אמרתי לו, נו, אז איך לא חזרת בתשובה? הוא התחיל להגיד לי כל מיני דברים. אמרתי, אתה מסכן. מסכן שאתה לא יודע איך לבוא ללמוד את את התורה הקדושה, לומד אותה בעיניים מלוכלכות, כמו הכביסה של השכנה. אוי ואבוי, צריך לדעת, אתם יודעים מורי ורבותיי, כמה צריך לדון לקו זכות. היום בבוקר ראיתי סיפור מעניין, מביא אותו בפריו מתוק. ראיתי את הספר הזה, פה פתחתי בדיוק, נפתח לי שמה. מספר שזה ראש ישיבה תימני אחד, הלך לחוץ לארץ, נסע לחוץ לארץ. יש כנראה ראשי ישיבות תימני. הלך, מה הוא מסתכל עליי, אומר מופתע, יש. הלך לחוץ לארץ להטרים איזה עשיר אחד. טוב, ישב, דיבר איתו, אומר לו, אתה ראש שיבה? אמר לו, כן, אני הראש שיבה. יש לי כך וכך תלמידים, והתלמידים, תלמידי חכמים, אנחנו מלמדים אותם והכל. טוב, העשיר אמר לו, תשמע, אני הולך לתת לך סכום אגון, ככה, משהו מכובד, הרבה כסף, סכום מכובד. אמר לו, רק אני הולך להביא את הפנקת צ'קים. אומר לו, הגביר, בינתיים אני רואה, הבאת איתך, יש פה ספר, אתה יכול לפתוח, לקרוא בו בינתיים, עד שאני אלך להתארגן. חוזר הגביר, מסתכל על הראש ישיבה התימני, מסתכל על הספר, עוד פעם על הראש ישיבה התימני, עוד פעם על הספר, לוקח את הפנקת צ'קים בעצבים, מכניס לכיס, אומר לו, אתה שקל אני לא אתרום לך, אתה נורמלי? אומר לו, כבודו, מה עשיתי לך? מה עשיתי לך? מה יש? אומר לו, אני לא רוצה לא להגיד לך ולא לתרום לך. יעשה טובה כבודו, אתה רואה איפה הדלת? תלך מאיפה שבאת, לא תורם לך כלום. אומר לו, אל תתרום, אל תתרום. בעיה שלך, רק תגיד מה עשיתי לך. בעיה שלך. אתה לא יודע, כתוב עץ חיים היא למחזיקים בה, לא למחזיקים אותה. זה זכות למי שנותן, לא זכות למי שמקבל. מי שנותן לתורה מרוויח. מי שנותן לתלמידי חכמים מרוויח. אנשים כועסים על הממשלה, מה אתה כועס עליהם? לא רוצים לתת, שלא ייתנו. ישלח השם שלמה ממקום אחר למי שצריך לשלוח. אבל לא מפחד מאף אחד, אף אחד לא עושה טובה לאף אחד, אף אחד לא צריך להחזיק בני תורה. הקדוש ברוך, כל הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל, לא לפחד משום דבר. בכל מקרה, אז אומר לו, אתה בטוח לא תיפגע, כי לפגוע בך אני לא רוצה, אם כי אני חושב שאתה מטומטם ולא ראש ישיבה, אבל לפגוע בך אני לא רוצה. אומר לו, מה קרה? אומר לו, תגיד לי, אתה לא רואה הספר הפוך? הוא רואה אותו קורא, והספר שלו הפוך. ככה, הוא אומר לו, אתה קורא, הוא אומר לו, תראה, כמה אתה לא יודע לדון לקו זכות. אני לא בסדר, אומר לו, תשמע, אנחנו אצל המורי, לא היה לכולם ספרים. היה ספר אחד. עכשיו, כל פעם היו מתיישבים,
חלק קוראים מפה, חלק קוראים הפוך, והיו מתחלפים, כי זה לא נוח לקרוא הפוך, אבל אני הייתי מוותר. אני תמיד הייתי נותן להם לשבת פה, אני אשב הפוך. התרגלתי כבר לקרוא הפוך. אז אם כבר הספר הפוך, אני קורא רגיל, בוא תראה. אתה תקרא פה, אני אקרא פה, אני קורא יותר חלק ממך. מאיך שאתה קורא ישר. אמר העשיר, ככה אני אתן לך תרומה יותר גדולה. למה צריך לדון לקו זכות? את רבותינו, כל שכן צריך לדון, גם צדיקים. ומאח הצדיק עשה ככה, ראיתי אותו מדבר בתפילה, ראיתי אותו עושה ככה. למה אתה דן אותו לקו חובה? אתה יודע באיזה מצב הוא נמצא, אתה יודע מה יש לו? ישר בא ופותח עליו את הפה שלו לרעה, חס ושלום. ראית תלמיד חכם שעבר עבירה בלילה, אל תערער אחריו ביום שכבר עשה תשובה. וכל שכן, אם אתה לא יודע אם הוא עשה עבירה בכלל, מי אמר לך? מה אתה יודע מה הוא עשה? אסור לאדם, גם את חברו, כשאתה רואה בן אדם, לא רק תלמיד חכם, אתה רואה בן אדם שהוא מוחזק אצלך כירת שמיים, לא כרשע. רשע, אין מצווה לדון אותו לקו זכות, לעקם לדון אותו לקו זכות. אתה רואה אדם עובר עבירה והוא מוחזק כרשע. לא חייבים לדון אותו לקו זכות לעקם. המעשה ניכר ככה, ניכר ככה, אבל אתה רואה אדם שהוא צדיק, שעושה איזה דבר, תדון אותו לקו זכות. למה אתה דן אותו לקו חובה? ראית אותו מדבר בתפילה, מי אמר לך שהוא רשע? אולי אשתו בחדר לידה והיא חייבת אותו דחוף, והוא מתאמץ להתפלל, להתפלל, להתפלל. אתה יודע מה יש איתו, אתה אף פעם לא יודע. ומלאים סיפורים על זה כרימון, כמה היו חושדים מאנשים, ובסוף התברר שהבן אדם הזה צדיק. מספרים פעם אחת, שהיה איזה רב אחד שהיה מקפיד שלא ידברו בשיעור שלו. לא ידברו בשיעור שלו. וראו איזה אחד, הרב רואה איזה אחד, כל הזמן מאחורה מדבר, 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 מדבר. עושה לו איזה סימן ומשיך לדבר. עוד סימן ממשיך לדבר. אחרי השיעור תופס אותו הרב, אומר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? כל השיעור שלי אתה מפטפט? אומר לו, כבודו, זה שיושב לידי לא שומע טוב. כל מה שאתה אמרת, אני חזרתי ותרגמתי לו שיבין. הוא רצה להבין את השיעור. גם הרב לא דן לקו זכות. אתה בדבר לא דן לקו זכות, צריך לדון גם אותו לקו זכות. מסכן, מה יעשה? לא ידע, אנשים מפטפטים לו בשיעור. היה גם בן אדם אחד, היה יושב בסוף השיעור, היה הטלפון שלו מצלצל, מיד משתיק אותו, יוצא בחוץ, יוצא בחוץ, יוצא בחוץ. באו אנשים לרב, אומרים לו, תראה איזה הרשע הזה לא מתבייש, כל השיעור שלך יוצא לטלפונים. אמר להם הרב, אתם לא מתביישים, תדעו לכם שאני לא יכלתי לבוא לשיעור. כי אני נמצא במצב שאמר לו שצריך לצאת בכל רגע לדבר דחוף מאוד, ואני לא יכול באמצע השיעור להיות עם הטלפון. הבן אדם הזה התנדב לקחת הטלפון שלי, וכל פעם שהיה טלפון דחוף לצאת בחוץ לראות אם הוא יכול לסדר את זה שאני אמשיך בשיעור. הוא יצא לטלפונים בשביל לעזור לכם שיהיה לכם שיעור. אז לדון אותו לקו זכות, אוי ואבוי מי שדן אדם לקו זכות, חס ושלום, לקו חובה, רק לקו זכות. וכל שכן שאנחנו מסתכלים על רבותינו, על ראובן, על בני אלי, על דוד המלך, אז בואו נראה מה כתוב לנו בפסוק. תכף נראה, אבל מה עשו בני אלי? גם לא לכתוב עליהם, לדבר עליהם ממש כפשוטו. אז אומר הנביא, וילך אל קנה רמת אל ביתו, והנער היה משרת שמואל את פני אלי הכהן, ובני אלי, בני בליעל, דברים קשים, לא ידעו את השם. הוא משפט הכהנים את העם, קולי זובח זבח, ובא נער הכהן כבשל הבשר והמזלג וכו' וכו' וכו'. והיו באים אליו גם כן נשים להביא קורבנות. הנה, כן, הנה. ויום ואלי זקן מאוד, ושמע את כל אשר יעשו בניו לכל ישראל, ואת אשר ישכבון את הנשים הצובעות פתח אוהל מועד. אדם לומד את השמואל א' פרק ב', ואומר, בני אלי לא מתביישים, באים נשים אצל החכם, אצל סגני הכהן גדול, סגני אלי, לבוא להביא קורבנות, ואלה חוטאים איתם פתח אוהל מועד. אוי ואבוי, נורא והיום. ויאמר להם, למה תעשו כדברים האלה, אשר אנוכי שומע את דבריכם רעים את כל העם אלה על בניי? כי לא טובה השמועה אשר אנוכי שומע מעבירים עם השם. אם יחטא איש לאיש אפיללו אלוהים, ואם להשם יחטא איש מי יתפלל לו? ולא ישמעו לכל אביהם כי חפץ השם לעמיתם. יש פה דברים קשים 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 מאוד עליהם, עד ש... כן, למה תבעטו בזבחי ובמנחתי אשר ציוויתי וכולי? לכן נאום השם אלוהי ישראל, אמור אמרתי, ביתך ובית אביך יתלכו לפני עד עולם וכולי, מכבדי יכבד ובוזי יקלו.
ואומר לו נבואה קשה מאוד, הנה הימים באים וגדעתי זרועך וזרוע בית אביך מיות זקן בביתך ואיש לא אחרית לך ממזבחי לחלול וכו' וכו' וכו', וזה לך האות אשר יבוא אל שני בניך אל חופני ופנחס, ביום אחד ימותו שניהם, והקימותי לי בית כהן נאמן, כאשר בלבבי ובנפשי יעשה, ובניתי לו בית נאמן, והיה כל הנותר בביתך יבוא וכו' וכו' וכו'. קילל אותו דברים קשים, אמר לו דברים קשים מאוד. ובאים, אז בואו נראה, אז חזל הקדושים, בכמה דקות שיש לנו, ונמשיך את זה בלינד אחרי זה. כל האומר בעיני אלי חטאו אותו לשון, אינו אלא טועה. ויש לנו פסוק שנאמר ושם, שני בני אלי, חופני ופנחס, כהנים להשם. אומרת הגמרא, סבר לה כרב, דאמר רב, פנחס לא חטא. מקיש חופני לפנחס, מה פנחס לא חטא? אף חופני לא חטא. אלא מה אני מקיים אשר ישכבון את הנשים מתוך ששיהו את קניהן. היה לוקח זמן עד שהיו באים נותנים להקריב קורבנות, היו מעכבים את העם. שמואל הצדיק, אדוננו שמואל, שמואל איך כתוב שם, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, שקול כנגד משה ואהרון, היה מסתובב ממקום למקום, לא לוקח מאף אחד שום דבר. הם כתוב בחז"ל שהיו שונים מאביהם, כך כתוב במדרש. הם היו, לא נולכים לכל אחד, היו נמצאים כל אחד במקום שלו, והיו מקבלים שם קהל. למה? היו מעסיקים, עוזר, איך זה נקרא? פרלמנטי, לא יודע, גיהנם, וחוק נורווגי, וחוק גיהנם. אז היו שמים כל מיני תפקידים, ומאיזה קופה זה היה הולך? מהקופה של העם, כמו בממשלה, להבדיל, להבדיל בין התמה לבין התאו. אז היו עושים כל מיני תפקידים, והיו אומרים, תראה איפה שמואל אביכם ואיפה אתם. אבל היו מעכבים אותם מלהביא את הקינה, יולזבות ויולדות, והיו משאים, אומר רשי, מלהקריבם, ואנשים לא היו יכולות לסמוך עליהם שיקריבו, הם היו מפחדים, והיו מחכות שם, ולא היו חוזרות אצל בעליהם עד שיהיו קיניהן קרבים, שיראו את זה, ויהיו תאורות לקודשים ולהיכנס לעזרה. לפיכך מעלה עליהם כאילו שחבום, שהיו מונעים אותה מפריה וריביה. כמו שראובן מנע את יעקב מפריה וריביה שבלבל את יצואב, לפי הפירוש הזה של הגמרא, או לפי הפירושים אחרים, בגלל שהוא הלך והקפיד וכו', הם באו עכשיו ומנעו אותם מלהזקק לבעליהם. תראה איך הנביא מתבטא עליהם בלשון קשה, אשר ישכבון את הנשים. מעלה על המעלהם הכתוב כאילו שחבום. גוף האמריו, פנחס, לא חטא, שנאמר ואחיה בן החיטוב, אחי אחיוות, בן פנחס, בן אלי, כהן השם. אפשר חטא בא לידו לפנחס, והכתוב מיחסו, משאיר אותו ביחוס, ועלו כבר נאמר, יחט השם לאיש אשר יעשנה, ער ועונה מעולי יעקב, ומגיש מנחה לשם צבאות. אם ישראל הוא, לא יהיה לו ער, הכוונה חריף, בחכמים, ולא עונה בתלמידים. ואם כהן הוא, לא יהיה לו בן מגיש מנחה, והנה אתה רואה שהמשיכו להיות כהנים. אל עליו שמע מינה פנחס, לא חטא. אלא כתיב אשר ישכבון, אומר אל תקרא ישכבון, אלא ישכבן, לשון יחיד, רק חופני. כתיב, והכתיב על בניי, כי לא טוב השמועה, אמר רב נחמן בר יצחק, בני כתיב, חופני. והכתיב מעבירים, אמר רב הונא ברד רב יהושע, מעברם כתיב, מעבירה. והכתיב בני אלי בני בליעל, מתוך שהיה לו לפנחס, למחות בחופני, ולא מיכה, מעלה עליו הכתוב, כאילו חטא. טוב, אני הכנסתי לכם את שמואל במקום את אלי, אבל לפני זה, אבל מכל מקום, אנחנו נלמד גם על בני שמואל. מכל מקום, מוריי ורבותיי, אנחנו רואים מפה דבר אחד. אחד, שאסור לאדם לדון את חברו לכף חובה. וכל שכן שאסור לו לדון תלמיד חכם לכף חובה. וכל שכן קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שאדם שעכשיו מלמד ולומד את התורה הקדושה, אסור לו לבוא להסתכל עליהם בעיניים לא טובות. חס ושלום, אלא לנסות להבין מתוך דברי רבותינו זיכרונם לברכה, שהם מעבירי השמועה, להבין מהם מה שהיו חטאי גם ראובן, גם בני אלי, וגם מה שנראה על בני שמואל, שזה מה שהכנסנו לפני זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.